שלום לכם, טוב לראות אתכם, כי היום נראה איך אפשר לחזר את הקבוצה הקרבונילית. זוכרים שלמדנו שאפשר לחמצן כואל ראשוני לאלדהיד וכואל שניוני לקטון? אז היום נראה התהליך ההפוך. נראה כיצד ניתן לחזר אלדהיד לקבלת כואל ראשוני ולחזר קטון לקבלת כואל שניוני. אתם בטח זוכרים שהראינו שכאשר יש לנו נוקליאופיל שהוא בסיס חזק שתוקף קרבוניל, השלב הראשון איננו רברסיבילי. כדי לבצע חיזור, אנו משתמשים בחומרים שתורמים H- או אידריד, והרי אידרידים הם בסיסים מאוד חזקים, ולכן בהתקפה על קרבוניל הריאקציה לא רברסיבילית. הריאגנטים בהם להשתמש בכדי לחזר הם סודיום בורוידריד, ליתיום אלומיניום אידריד, ולבסוף חומר הנקרא רני ניקל, ונדבר על כל אחד קצת. המנגנון הוא למעשה התקפה של אידריד על הפחמן הקרבונילי לקבלת האלקוקסיד, באז הוספת מים לקבלת הכהל המתאים. בואו נדבר קצת על החומרים שמחזרים ונתחיל בסודיום בורוידריד. משמו ניתן להבין שהוא מהווה מקור של אידרידים או H-. זוכרים שלמדנו על BH3? זוהי מולקולה בעלת מבנה של משולש פלנרי עם אורביטל הריקה. בתגובה של BH3 עם סודיום אידריד NaH מתקבל סודיום בורוידריד אשר משחרר לנו H- שתוקפים את הקרבוניל. אם נתחיל מאלדהיד נקבל כואל ראשוני, ואם נתחיל מקטון נקבל כואל שניוני. חשוב לזכור שסודיום בורוידריד מגיב רק עם אלדהידים וקטונים ולא עם אסטרים וחומצות קרבוקסיליות. עליהם נלמד בעוד מספר שיעורים. בואו נמשיך ונדבר על ליתיום אלומיניום אידריד. בהשוואה לסודיום בורוידריד, בטבלה המחזורית הליתיום מעל הסודיום ואלומיניום מתחת לבורון. אלו חומרים דומים, אבל ליתיום אלומיניום אידריד הוא מחזר מאוד חזק ולפעמים מסוכן, כי יכול לגרום לשחרור של גז מימן אם עובדים עם חומרים שאינם 100% יבשים. ליתיום אלומיניום אידריד עובד באותו מנגנון, הוא מחזר לא רק אלדהידים וקטונים, אלא גם אסטרים וחומצות לכל ראשונים. אנו נראה ריאקציות אלו יותר מאוחר. החומר האחרון נקרא רני ניקל. זהו קטליזטור הפועל עם מימן בתור מחזר. באותו אופן בו חיזרנו חומר בעל קשר כפול על ידי כך ששמנו אותו על הפלטינה, אפשר לעשות תהליך דומה עם ניקל. הבעיה היא שהמחזר יחזר גם את הקשר הכפול וגם את הקרבוניל. לכן רני ניקל הוא לא חומר סלקטיבי. זה אומר שאם הייתה לנו מולקולה גם עם קטון וגם עם קשר כפול, השימוש ברני ניקל ייתן לנו קודם חיזור של הקשר הכפול, ולאחר מכן יתרחש חיזור של הקרבוניל. בפרק 5 למדנו על קבוצות עוזבות, וראינו שקבוצת עוזבת נהדרת היא קבוצת הטוסילט. ראינו שבריאקציית SN2 האניון OTS- מיוצב באופן רזונטיבי, ולכן מהווה קבוצה עוזבת טובה מאוד. לכן, כאשר קטון או אלדהיד מגיבים עם סודיום בורוידריד או עם ליתיום אלומיניום אידריד, מקבלים את הכהל. בתגובה של הכהל עם טוסיל כלוריד מקבלים החומר טוסילט, וכאשר האידריד המגיע מליתיום אלומיניום אידריד תוקף את הכהל המעוקטף, הטוסילט יוצא ומקבלים אלקן. זאת אומרת, זוהי ריאקציה בשני שלבים, בה עוברים מקרבוניל לאלקן. אפשר לבצע את אותה ריאקציה בשלב אחד על ידי שני ריאגנטים בהתאם לתנאי וצורכי הריאקציה. בסביבה חומצית, אבץ שעבר אקטיבציה עם כספית, החומר מקבל שם כללי של אמלגם,
מחזר את הקרבוניל לקבלת אלקן בעזרת חומצת HCl. הריאקציה נקראת חיזור קלמנס. בסביבה בסיסית ישנו תהליך חיזור הנקרא וולף קישנר, בו בשלב הראשון יש צורך בהידרזין N2H4 לקבלת מולקולת הידרזון. בשלב השני הבסיס החזק KOH מגיב עם ההידרזון בטמפרטורה גבוהה בממז מתאים, שאפשר לחמם עד 175 מעלות צלציוס, לקבלת האלקן ומולקולת חנקן. המנגנון מתחיל אחרי שהקרבוניל מגיב עם ההידרזין לקבלת הידרזון כמו שהגיבו עם אמינים. לאחר קבלת ההידרזון, OH- מוציא מימן שקשור לחנקן. לשם כך דרושה טמפרטורה גבוהה לקבלת פחמן שלילי, קרבניון, אשר מגיב עם מולקולת מים לקבלת חומר המכיל קשר כפול חנקן חנקן. בהמשך הריאקציה, עוד קבוצת OH- מוציא פרוטון נוסף לקבלת חנקן מולקולרי וקרבניו פעם נוספת, אשר מגיב עוד פעם עם מים לקבלת אלקן. בשיעור הבא אספר לכם איך נזהה מימנים חומציים במולקולות בהם קשה לזהות ביד שהם אכן קיימים. להתראות!